פנגל. תודה רבה שבאתם אלינו, שלום וברכה, בוקר טוב לכולם. אז תודה רבה, סתם התבלבלתי קצת. בקיצור, בוקר טוב לכולם, יום ראשון בשבוע, שבוע חדש, מתחילים ברגל ימין בעזרת השם. לכן איתי באולפן היום מוטי קופפר ברדיו קול חי, לשדר לכם את התוכנית בשידור חי, ברדיו 92.8 ו-93 FM, ובאולפן הידברות, לא אחר מאשר הבמאי שלנו, יעקב סלם, יפה מאוד. ואנחנו פה בצוות מורחב כדי לתת לכם בעזרת השם את התוכנית הטובה ביותר, יהי רצון שהשם יזכה אותנו לתת. ננסה להבין היום כמה דברים שאנחנו אומרים לעצמנו או אומרים לאחרים, מילים שיכולות להרוס את היום. בסדר? לא כזה בצורה טרגית, אוקיי? דווקא מילים מקמקות כאלה שלא היית חושב שהן עשויות להרוס לך את היום. ננסה להבין מה עומד מאחורי המילים הללו, ננסה להבין קצת האם אפשר אחרת, ננסה לראות איך זה קשור לפרשת ביקורים שהיא בפרשה של השבוע שלנו, האם זה נוגע משהו לימינו, הרב, אין לי חצר, אל תזרע לי מלח על הפצעים, מה עכשיו פירות, גם ככה בשמיטה. ננסה להבין קצת מה זה נוגע אלינו, איך אפשר להפוך את תחת אשר לא עבדת את השם לוקחה בשמחה, ובכל זאת לעבוד בשמחה, ואם זה יקרב את הגאולה, איך עושים את זה ואיך לא, כל זה ועוד בתוכנית שלפנינו. אז יקיריי, בואו נתחיל. כמובן שבת הייתי דווקא, מאוד ריגש אותי, השבת הייתי עם משפחות שקולות של צבא הגנה לישראל, והייתה שבת מאוד מרגשת ומאוד מעניינת. ואמר שם אחד האנשים, אמר לי, אדם מבוגר, שהיה מנהל בית ספר של בנות, אמר לי, הרי אנחנו אומרים, שבת אחים גם יחד, נכון? איזה יופי, אנחנו רוצים להרגיש שבת אחים גם יחד. מה טוב ומה נעים. אז מה זה שבת אחים גם יחד? אה? שבת אחים גם יחד. אז שאל אותי, מה זה גם יחד? שבת אחים, לא יודע מה. מה טוב ומה נעים? שבת אחים, נקודה. מה זה גם יחד? או יחד, למה גם? אז הוא אמר לי, יחד זה ראשי תיבות, יש חילוקי דעות. בסדר? אז שבת אחים גם יחד, אז מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם אם יש חילוקי דעות. בסדר? רק אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, ברכנו אבינו, כולנו כאחד. מה זה כולנו כאחד? מה זה כאחד? אז הוא אמר, זה ראשי תיבות כאחד, כאילו אין חילוקי דעות. חמוד, בסדר? אז הרעיון הוא שלמרות שיש חילוקי דעות, ומן הסתם יהיו, מנת רק שומע בחדשות כל הזמן הבחירות האלה, המפלגות האלה, הם רוצים ככה, הם רוצים ככה, אלה מתפרקים, אלה מתחברים, נהדר, בקיצור. אבל אנחנו מבקשים מבורא עולם, ברכנו אבינו כאחד, זאת אומרת, כאילו אין חילוקי דעות, וחילוקי דעות זה לא בהכרח דבר שלילי, אדרבה, זה מפרה אותנו, זה גורם לנו לחשוב טיפה אחרת, וגם זה מלמד אותנו קצת ענווה. להבין שלא כל מה שאנחנו חושבים זו האמת, ולא כל מה שאנחנו חושבים זה נכון, ותמיד טוב להישאר בסימן שאלה הזה, לנסות לתהות על קנקננו, האם אפשר להשתפר או לא. זה כל המטרה של חודש אלול, שבאנו פה לחפש ולהתחדש ולהתכונן לקראת היום הגדול והנורא, יום ראש השנה. טוב. עד כאן ההקדמה המפוארת הנעל, ובואו ננסה להבין קצת איזה מילים חמקמקות אכן יכולות להרוס לנו את מצב הרוח, או להרוס לנו את היום. טוב, אז בואו נתחיל עם צמד המילים, מה אם, מכירים את זה? מה אם, מה זאת אומרת? מה אם בדרך כלל יבואו לאחר מכן תסריט חרדתי? מה יהיה אם עכשיו כך וכך וכך? מה יהיה אם... אם אנחנו משתמשים בצמד המילים מה אם, אנחנו בעצם הופכים להיות סופרים של ספר אימה, אימה הכוונה ספר מפחיד, או ספר, לא יודע מה, עלילתי, לא יודע מה, מאיים כזה או אחר, ונא להפוך את התמונה. אנחנו לא רוצים, אם זה ז'אנר הכתיבה שלכם, תכתבו ספרי ילדים, אולי תעשו מזה משהו תועלתי בחיים. אבל אם אתם אומרים את זה לעצמכם, מה יהיה אם ככה ומה יהיה אם ככה, אתם לא שמים לב, אתם זורעים בתוככם זרעי חרדה. כי בדרך כלל, זה כל שורש החרדה, כותרת של חרדות, מה אם, בסדר? אז מה עושים במקום, אתם שואלים? א', בוא נתחזק באמונה. יקיריי, אין לנו אופציה אחרת בעולם הזה. העולם הזה זה עולם של חוסר ודאות. עולם מלשון העלם. תמיד יהיה חוסר ודאות. ולכן הדרך היחידה זה באמת להתחבר ולהתחזק
באמונתנו בקדוש ברוך הוא, שהכל בהשגחה, והכל לטובה, וכל קושי יש לו סיבה. שמעתי מיהודי שעבר תקופה מאוד מאוד קשה, אמנם אנחנו בקיץ, אבל אמר את זה בחורף, ואמר שלפעמים מתקדרים, העבים, יש עננים כבדים מאוד, ממש אפורים, כאילו אין שמש, כאילו אין שמש, אתה כאילו, ימלא, מה הולך להיות? בסדר? אולי נתגעגע לתקופה הזאת, אנחנו פה חמים ונעים עדיין, אבל לצורך העניין, תתארו, אולי צריך עכשיו אבים גדולים, אתה יודע, עננים אפורים, אין, אם נראה מלחמת גוג ומגוג, אוקיי? ויקיריי, עננים אבים, עננים אפורים שמחשיכים, מביאים איתם גשם, יקיריי. והדרך היחידה לצמוח, זה עם גשם, אין מה לעשות. כל עוד אין מים, אין גשם, אי אפשר לגדול. ומה שיביא את המים, זה אותם עננים כבדים. לא עננים חמודים כאלה, לבנבנים, בהירים, שהם משדרים אופטימיות, וקצת מזג האוויר מעונן חלקית. זה לא מה שיקדם אותנו בחיים. מה שיצמיח אותנו גבוה, זה דווקא אותם עננים, כן, נמשל, דווקא תקופות הקשות, דווקא תקופות המאתגרות, כפי שחזל לימדו אותנו, שלפום צערה אגרה. ואם כבר מדברים על זה, שימו נא סיפור, שהיה בתקופת השואה, הגרמנים מכריזים, שמעתי את זה מיהודי מבוגר, סיפר שהגרמנים הכריזו שכולם צריכים להגיע למרכז העיר, וכל אחד מורשה להביא 10 קילוגרם של ציוד. זאת אומרת, כל משפחה יכולה להביא איתה 10 קילוגרם של מה שהם בוחרים. בסדר? וכמובן לא אמרו להם לאן לוקחים אותם, לא אמרו להם מה יהיה בעתידם. והיו משפחות שהיו תמימות ולא באמת ידעו, ואפילו הביאו בגדים חמים שאם יהיה קר, ודברים כאלה, היו משפחות טיפה יותר שהבינו את המהלך, ובמקום להביא 10 קילוגרם של ציוד כזה או אחר, הם הביאו כלי כסף, תכשיטים, בתוך הבגדים, בתוך כל מיני. למה? על הצד, והצטרכו לשחד אנשים כאלה ואחרים. והיה אבא אחד, שתוך כדי הכנות לקראת היציאה למרכז העיר, שם חיכו כבר רכבות, הוא מבקש מהבן שלו, בני, אם אתה יכול בבקשה, תגהץ לי את החולצה. הבן לא כל כך, מה? אבא, אתה יודע, אנחנו לא הולכים לאירוע משפחתי. זה לא עכשיו שבת או מה לגהץ חולצה. אומר לו אבא, יא בני, מבין אותך, גהץ חולצה. טוב, הילד לא מבין, אבא ביקש, מתחיל לגהץ את החולצה, והילד תוהה לעצמו, מה קשור עכשיו לגהץ חולצות? נו באמת, טוב. אבא ביקש. לא שואלים שאלות על אבא. בסדר? תרתי משמע. בשלב מסוים, כאילו אבא כמו משמעים. אבל זה נדבר אחרי זה. בשלב מסוים מוביל לאבא את החולצה, הנה אבא, החולצה מגועצת. אבא מסתכל על החולצה, אמר, נה, יש פה איזה קמת כזה, דגם לי את זה, כאילו, תעשה לי את זה עד הסוף. אמרו לו, הבן אבא מכילה, אבל אתה יודע, בוא, אנחנו לא עכשיו בצילומים לבר מצווה או חתונה. אף אחד לא ישים לב, אנחנו ברכבות. אמר לו, אבא, אבני, מבקש ממך, גייץ את החולצה. טוב, הוא מגייץ את החולצה עוד פעם, ובשלב מסוים הוא מגיש אותה לאבא, ואבא אומר לו, בני העיקר, ידעתי שאני לא אלבש את החולצה הזאת לצילומים של אירוע משפחתי, אבל כולם מתאספים עכשיו בכיכר המרכזית של העיר, וכולם מבינים שאף אחד לא יודע מה הולך להיות איתנו. ואנשים החכמים מנסים לחפש במרכאות ביטוח חיים. יש כאלה לוקחים כסף, יש לוקחים זהב, אולי אבנים טוב ויהלומים, כדי שיוכלו לשחד, כדי שיוכלו למכור, לקנות, אולי אוכל, כל מיני דברים. ואני בחרתי גם כן לצייד אותך בביטוח חיים. והביטוח חיים שאני מכיר, אמר האבא, זה התורה שלנו. ואם התורה אומרת, כבד את אביך ואת אמך, למען מה? מה המשך? יפה. למען יאריכון ימיך. אז אני מבקש ממך לעשות פעולות כאלה ואחרות. אני לא יכול להגיד לך את זה לפני כן, אבל ברגע שאתה עושה אותן, יש לך מצוות כיבוד אביהם, והיא רצון שהמצווה הזאת היא זאת שתשמור עליך לאורך השנים והדרכים הבאות. האדם הזה, אדם מבוגר, סיפר את זה בחתונה
של הנכד שלו, איך זה היגר לאנגליה, ושם הוא סיפר את זה, היה שם אירוע מאוד מכובד ומרגש, והוא סיפר את זה שם. לצורך העניין הוא אמר שהוא היה היחיד מהמשפחה שניצל. מה אם? אף אחד לא יודע מה יהיה אם. אבל בואו ניקח דברים מפרופורציה, ולכן אני אומר עוד פעם, במידה ושתי המילים הללו הצליחו ככה להשתרבב לעבר הדיבור היומיומי שלנו, ופתאום אתה אומר לצלך, כן, אבל מה יהיה אם? אז א', בואו ניקח את זה בצורה אופטימית. מה אם אני אצליח בעזרת השם? למה לחשוב שלילי? למה לחשוב מה אם בצורה השלילית? בואו לחשוב מה אם אני בעזרת השם, הכל לך טוב, והסתדרו הדברים, איזה יופי, איזה סייעתא דשמיא, תודה רבה לקדוש ברוך הוא. אנחנו מבינים שאנחנו לא יודעים מה יהיה בעתיד. נשתדל לעשות את העבודה הטובה ביותר, אבל מה שיצא, יצא ואני מרוצה. ואם לא הולך לכם להגיד בצורה חיובית, אז פשוט השלך על השם יהבך, נחזק באמונה, ונהיה סקרנים. כן, סקרנים. לא יודע מה יהיה, אבל אני יודע שמה שלא יהיה, יהיה לטובה. ודווקא לפעמים תקופות אפלות, כעננים קודרים, יכולים להביא לאחר מכן גשם שיצמיח. תחשבו, אנחנו עוד מעט מתחילים, אתה יודע, אני כבר בדרך רואה, בכביש שאני נוסע, אני רואה את החצבים. חצבים זה צמח. זה צמח מוגן, שהוא בעצם מתחיל, וזה פקעות כאלה, שהן מתחילות לצמוח בסתיו. ואני נוסע, נסעתי בכביש 6, לכיוון צפון, ואני רואה מלא, מלא, מלא חצבים. אמרתי לאשתי, תדעי לך, זה סימן שהסתיו מגיע. טוב, אז אשתי קצת רימה גבה, סתיו, סתיו, חוממים, בסדר? לא יודע מה אתה עם החצבים שלך, אבל אני לא רואה את הסתיו באופק. אבל אנחנו יודעים שבעזרת השם בהחלט התקופה הולכת להיות קצת יותר נעימה ויהיה בסדר, ואנחנו מוצא שביעית, נו, נו, מה יהיה אם? לא ימשיך, מה יהיה אם בעזרת השם המשיח יגיע, אז תתכוננו ויהיה בסדר. זה, אלו שתי המילים הראשונות שעליהן אני רוצה לדבר, ועכשיו בואו נעבור לעוד, יש לנו חמש כאלה דברים. אז עכשיו עוד שלוש מילים עכשיו שיכולות להשתרבב לתוך הלקסיקון וקצת להרוס לנו את היום, ושלושת המילים הבאות הם אני לא יכול. שמעתם? לא יכול. לא יכול, מה אני אעשה? אני לא יכול. טוב, אז שאתה אומר לעצמך, אתה לא יכול, יקירי, תקשיב, יש, אני הייתי באיזה בית של מישהו, באתי לבקר, אז היה להם כזה שטיחון בכניסה, שכאלה שמנקים את הרגליים, בסדר? שטיח כזה. אנחנו בארץ שלנו אין כזה בוץ, אז אתה יודע, לא כל כך אין מה לנקות, אבל נגיד, היה להם שטיח, ועל השטיח היה כתוב, ברוכים הבאים. אם אתה אומר לעצמך, אני לא יכול, תחליף, תחליף את השטיח הזה, ושים את המילים האלה, למה? כי זה המילים שיגרמו לך לא להיכנס לשום דבר חדש, לא לפתוח שום דבר חדש, לא להצליח בשום דבר חדש, כי אם אתה אומר לעצמך, אני לא יכול, כנראה אתה תהיה צודק. אתה צריך להיות יצירתי. אני אגיד לכם, יש לי איזה תוכנית במקום אחר, ראיינתי אדם שם דניאל קרן, דניאל קרן, לא יודע אם סיפרת לכם את זה או לא, אבל דניאל קרן, ובחור מקסים ומעניין, שהוא ספורטאי אקסטרים. זאת אומרת, עשה כל מיני דברים מוזרים, מפחידים, רץ בסהרה, 250 קילומטר, זה מרוץ כזה, במדבר. אוקיי, יש כל מיני דברים, טיפס על כל הר אפשרי, אברסט ברור, ואז הוא אמר לי שיש לו בין השאר גם דן חמש בקראטה. זה דרגה מאוד מאוד גבוהה, ויום אחד הזמינו אותו איזושהי חברת הייטק, כמו יום כיף כזה לחברה. אז כדי להביא להם פעילויות, הביאו אותו. שהוא ייתן להם שעה של אימוני קראטה כזה, קצת הגנה עצמית, נחמד, חובבני, יופי, פשוט לחבר'ה. בסוף השיעור הזה שהוא העביר להם, נתבקש ממנכ"ל החברה, דניאל, אתה הסברת לנו פה קצת אומנות לחימה, יפה, איזה, הם שיחקו יפה, החבר'ה. בוא תראה לנו מה אתה מסוגל. בוא נראה, אתה מבין? דן חמש, תן לנו איזה מופע, תן משהו. אמר, אין בעיה, מה היית רוצה? אומר לו המנכ״ל, הייתי רוצה לראות אותך שובר דברים. תן לי לראות אותך שובר משהו. הביאו לו קרשים. אותו דניאל בודק את הקרשים, האם זה אפשרי או לא. מסדר אותם, כל העובדים יושבים בחצי גורן, סביבו מתח באוויר, הוא מרים את היד, נותן דבר שקוראים לזה ביפנית קיאי, זה צעקה, היי, מוריד את היד. ומה שקרה, והאם הוא יצליח או לא, נדע, אחרי הפסקה קצרה, וכבר חוזרים. תודה רבה שחזרתם אלינו, והיום אנחנו לומדים על מילים חמקמקות, שמשתרבבות אל תוך
מאגר המילים שבו אנחנו משתמשים, ולצערנו הרב, אנחנו לא שמים לב, המילים הללו מחלישות אותנו. המילים האלה גורמות לנו לחשוב בכיוונים שאינם חיוביים, ולכן הם לא מילים שליליות או מילים לא מתאימות. זאת אומרת, לכן, אם זה המילים חס ושלום שאסור להגיד אותם, עשה, אתה המום מעצמך, אוי, סליחה שאמרתי את זה, לא הייתי צריך להגיד את זה. ואתה מודע לכך, אבל במידה וזה מילים שהם, אתה יודע, הכל בסדר. אז אתה לא חושב שהן בעייתיות, אבל הן מחלישות אותך, ולכן התחלנו את השתי מילים עם הצמד מילים, מה אם? מה אם? וההמשך, כל אחד המשך מה שהוא רוצה, שבדרך כלל ההמשך יהיה המשך חרדתי. מה אם אני לא אצליח? מה יקרה עם המעלית, לא יודע, בסדר? אז אמרנו, מה עושים במקום? מה שעושים במקום, פשוט מחליפים. או הולכים על קטע חיובי, מה אם בעזרת השם, תלה, וניקח משהו חיובי, למה לא? למה לחשוב שלילי? למה שלחשוב שהמעלית ייפול? אולי לחשוב שהמעלית לא תיפול בחיים, מה שנקרא, ותהיה יציבה וחזקה, ולנסיעה מדהימה במעלית. לא יודע מה, כל אחד ייקח לאן שרוצה מצד אחד, או מבחן שיש. מה אם אני אקשל בטסט? אין בעיה, מה יקרה אם אני אעבור את הטסט? למה לחשוב, תבין? למה? אוקיי. אלא אם כן, מה אם גורם לכם באמת להתחזק באמונה, וזו האופציה השנייה. למעשה להתחזק באמונה, מה יהיה אם אני סומך על הבורא יתברך, אבא לתעזור לי, תתרגמו את זה לתפילה, וכבר היה שווה להשתמש במילים הללו. ולאחר מכן עברנו את המילים הבאות, אני לא יכול, הרב אני לא יכול, אני לא יכול. אם אתם אומרים לעצמכם שאתם לא יכולים, אתם קוצצים לעצמכם את הכנפיים. מה כן להגיד? תקשיב, זה יהיה קשה, נכון. זה יהיה תקופה מאתגרת, יופי, אבל אני בעזרת השם מנסה. אני עוד אצלח את התקופה הזאת, ולמה? כי למרות שזאת נראית לי תקופה קודרת וקשה עם עננים, עבים אפורים שמסתירים את השמש, וזה נראה כאילו מלחמת גוג ומגוג הולכת לפרוץ, ולא רוצה מלחמת גוג ומגוג, אבל אני רוצה להיגאל, חבר, מוצא שביעית, נו, טיק טק. בקיצור, אז הנקודה העיקרית היא שאמרנו שהאבים הללו, הם מורידים את הגשם, והגשם הוא המרכיב העיקרי בצמיחת גשם. דברים. אז אם אני רוצה לצמוח, אם אני רוצה לגדול, אין לנו אופציה אחרת, אלא באמת לעבור את התקופה הללו, ולכן אין אני לא יכול, בעזרת השם, נכון, יהיה מאתגר, נכון, יהיה קשה, לא מתעלם, אבל בעזרת השם אני מנסה. לכן אמרנו, לקחנו אתכם לאותו דניאל קרן, שבאמצע עכשיו מופע של אומנות לחימה, שמו לו קרשים על מנת שהוא ישבור אותם, הוא מתכונן, הוא חושב שהוא מסוגל, כולם יושבים מחכים ומצפים, והמתח באוויר, הוא מרים את היד, נותן צעקה, היי, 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 ומוריד את היד, ו... מה זאת אומרת, מה זה הכל הזה? העצים לא נשברו. היה שקט בקהל. אתה יודע, הקהל לא ידע איך להגיב. למחוא כפיים, למרות, כאילו, על ניסיון, לתת לו עוד צ'אנס, להגיד, לא נורא, עזוב, לא. אתה יודע, כל, היה שקט באולם, אהבה לא רק באולם, אלא גם הוא הרגיש כאילו, אופס, אוקיי, מה עושים עכשיו? האם יכנסו לי מילים לראש, אני לא יכול? או מה אם, וכדומה, הוא לא התבלבל. בדק את הקרשים, בואו נראה, האם המכה שלי השפיע עליהם או לא, וראה, תשמע, לא שברתי אותם, אבל יש עתיד. לא, יש עתיד, אבל אתה יודע, לא יודע, משפלגות אחרות, אבל הרעיון הוא, כן? ואז הרים את היד עוד פעם, וניסה פעם שנייה, והצליח. הם נשברו, ואז הוא אמר לי, מפה למדתי שיעור חשוב לחיים, שמה שלא הולך בכוח, הולך ביותר כוח. הבנתם? מאוד פשוט. זאת אומרת, אני לא רוצה לשמוע, אני לא יכול, אני רוצה לשמוע, אני אשתדל, אני אצליח בעזרת השם, ואני יהיה לי סייעתא דשמיא. הצמד מילים הנוסף, שלא כדאי שהם יחלחלו לתוך מאגר המילים שאנחנו משתמשים בו יום-יום, זה איך יכולת. אתם מכירים לזה? או קחו את זה לברסיות שלכם, כאילו, ס, חצוף, או לא משנה מה, ס, יש המשך אחר, בסדר? איך יכולת, איזה חצוף, למה עשית לי את זה? כל מיני דיבורים של בן אדם לחברו, שמה שנפגע פה בעיקר, זהו האגו, בסדר? אם מישהו מתנהג אלינו לא בכבוד הראוי, או בוא נגדיר, לא בכבוד הראוי שחשבנו שמגיע לנו, בסדר? אז אנחנו מתמרמרים, אנחנו מתעצבנים, ואיך יכולת, וכן הלאה, אלו צמד מילים שבהחלט יכולות להרוס לנו את המצב רוח ואת המשך היום. עכשיו, לא לזלזל במשהו קטן, בפרט לא בתחילת היום. אני לא רוצה להבהיל אתכם, כאילו, הנה, התחלתי ברגל שמאל, ככה מכנים את זה, ואז כל היום שלי ילך בצורה שלילית.
לא. אני יכול להפוך כל דבר, אבל כן, אם כבר הזכרנו את זה, יש חשיבות לתחילת היום. למה? כך אומר הרב, רבי בונים מפשיסחה. הוא אומר את זה על מצוות ביקורים. פרשה של השבוע, אדם שבעצם יש לו אחד משבעת המינים בביתו, ויש לו עכשיו איזשהו עץ, לא יודע מה, טענה, או את תמר שעכשיו הבשיל לו, הוא מסמן את הפרי הראשון, ואותו הולך לתת בעזרת השם לכהן, לבית המקדש, לקדוש ברוך הוא במידה מסוימת, כן? כדי להודות, הכרת הטוב, תודה השם על מה שזיכית אותי. למה דווקא את הביקורים? למה זה הפרי הראשון? תן, לא משנה, אתה יודע, בוא. קודם כל בוא נהנה מהמשפחה. סך הכל התאפקנו הרבה זמן, אתה יודע. אנחנו לא, אולי לא מבינים את זה. מי שאין לו שדות או פרדסים, ואפילו לא עץ קטן בבית. אנחנו לא יכולים להבין את ההשתוקקות הזאת של הנה, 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 כבר אני רואה שזה מתחיל, ואתה יודע, לאט לאט, מניסן, כבר היו פרחים, בעיקר את האילנות, וזה גדל, וזה חנת, והתחיל פרח קטן, ופרי קטן, וזה גדל, וגדל, וגדל, ואתה רוצה, הנה, סוף כל סוף, איזה ענב, או אשכול ענבים עסיסי, אני רוצה אותו! הוא אומר, לא, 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 תעצור, קח אותו, קדימה, לכהן. מה לכהן עכשיו? תן לי ליהנות. נביא לכהן בלי נדר, הוא לא יודע. הרי בינינו, הכהן לא יודע שזה הפרי הראשון. בוא, נכון? אז נביא לו עוד שבוע, שבועיים, הכל בסדר. אנחנו לא יחידים בעולם שיביאו לו פירות. זה לא שהוא במצוקת פירות שם. כמובן שחס ושלום, הכל זה בשביל האדם עצמו, כדי להתחזק, והכרת הטוב לקדוש ברוך הוא לא קשור לכהן. כהן הוא רק כלי, אמצעי להעביר את זה הלאה, מה שנקרא עבורנו. אבל השיעור מבחינתנו אומר רבי בונה משיסחה, מה נוגע להיום? היום אין בית מקדש, אין לנו, לא מביאים את זה לכהן, כי זה לא יעזור, כי הוא תמה וכן הלאה, אבל אין הרעיון עיקרי. מה אנחנו יכולים לעשות עם מצוות ביקורים היום? אומר, בוא ננסה לקדש את ה... בוקר שלנו, את הביקורים, את הבוקר שלנו, את ההתחלה שלנו. בואו ננסה שההתחלה תהיה מאוד מאוד טובה. ולכן, אם אנחנו עכשיו אומרים, איך יכולת וכן הלאה, שתעצם את המילים הללו, זה ההתחלה של הידרדרות שלילית, של עצבים, של סכסוך וכן הלאה וכן הלאה. אז מה כן, יקיריי? מה כן? בואו נחליף את איך יכולת, שזה שיא האגו. בוא נלך צעד אחד אחורנית. שנייה. וננסה להבין, אוקיי, מישהו אמר לנו, מישהו התנהג בצורה מסוימת, אני מבין. זה לא נעים. אבל במקום להיסחף למקום הגאווה והאגו שלנו, בוא ניקח צעד אחד אחורנית, וננסה לראות, להיכנס לנעליים של השני, ולנסות לראות למה הוא התנהג בצורה הזאת. איזה כאב הוא חווה. איזה תסכול הוא עובר, איזה התלבטות הוא עובר, שפשוט מרוב העצבים או תסכול, הוא הוציא את זה עלינו. נכון, הוא לא היה בסדר. נכון, הוא לא היה צריך להתנהג ככה. אבל בואו לא נדרדר את זה למשהו גרוע יותר, כי אם אנחנו עכשיו נדרדר, אז גם הוא ידרדר, אנחנו נגיע למקום לא טוב. לפעמים, התגברות אחת, זאת אומרת, הסתכלות טיפה יותר נכונה ונכוחה, יכולה להתחיל, כמו שאומרים בביקורים, מהלך אחר לגמרי. למה אני אומר את זה? כי סיפר יהודי, זה היה שמחת תורה, אפרופו לונדון, זה היה גם בלונדון, הוא, לא שמחת תורה, הוא הכניס ספר תורה. הוא הכניס ספר תורה, הוא אדם עמיד, ברוך השם, אדם דתי, חרדי, שהחליט שהוא תורם ספר תורה, ובהכנסת ספר תורה בסעודה, הוא סיפר את הסיפור הנ"ל. והוא מספר, השם שלו היה שמואל דויטש, והוא מספר שהוא בשלב מסוים אחרי, הוא בשואה היה בסביבות גיל 11-12, עבר את מאורות השואה, התגלגל, הגיע ללונדון בסביבות גיל 18. עכשיו הוא אדם דתי חרדי, רצה להיכנס לישיבה, הלך לאחת הישיבות הטובות. בואו אני אתן לכם רמז, הישיבה נקראת תורת אמת, בסדר? הוא מגיע לישיבה, וזו ישיבה רצינית, של בחורים רציניים, והוא בא לראש הישיבה, או לאחד הרמים הבכירים, ומבקש מהם להתקרב ולהתקבל לישיבה. אמרו לו, אתה יודע ללמוד? הוא אומר, תקשיב, עברתי מה שעברתי, אני הפסקתי ללמוד בגיל 11. אמרו לו, אז תחפש ישיבה אחרת, כי אתה יודע, פה זה בחורים רציניים, בחורים, אתה יודע, שיודעים ללמוד, כבודו לא ירגיש בנוח פה, אתה צריך ישיבה שמתחילים, אולי כמו בעלי תשובה כזה, או ישיבה קטנה, תחפש מישהו, למרות שאתה בן 18, אבל היכולות הלימודיות שלך, אין לך שום, אתה מבין? אתה של גיל 11. התלבט, אמר, תקשיב, אין לי לאן ללכת. עברתי מספיק, מה שנקרא. אין לי כבר כוח, אתה מבין? או שאני פה,
או שאני לא יודע לאן אני הולך, מה שנקרא. די, אני לא מכיר, אני חדש פה, אני פה. מתאים לכם? תשאירו אותי, לא מתאים להתראות. אמר לו הראש ישיבה, או מי שדיבר איתו, שפה בישיבה לומדים חברותות, כמעט ואין שיעורים. אז זה לא שהוא חלשת בשיעור, ואתה יודע, לאט לתפוס. וגם אני לא יודע איזה בחור ירצה ללמוד איתך, כי אתה עוד פעם, אתה לא בדיוק, אתה מבין, בקצב, בראש, לא יודע. אמר הבחור, אם לא אכפת לך, אמר זה לי, שצוות הזה, אני אתלה מודעה, קוראים לי שמואל דויץ', ואני מחפש חברותה, אחד לבוקר, אחד אחרי הצהריים. אני נותן 3 ימים. אם במשך 3 ימים האלו, אני אמצא חברותה, אני אשאר ולמד, אם לא אכפת לך. אם אני לא מוצא, אין בעיה. תודה ולהתראות, אבל אני עוזב כאילו ועוזב בכלל, מה שנקרא. אין לי ראש לזה. אני אחפש, נמצא את עצמי. תלה מודעה, השם שלי שמואל דויץ', הגעתי מפולניה או גרמניה, לפחות שהוא הגיע. אני מחפש חברותה. מחפש חברותה אחד לבוקר, אחד לערב, אשמח שתפנו אליי, אני יושב בבית מדרש, מקום כזה וכזה. טוב, ביום הראשון, הוא יושב, לומד, מחכה, אתה יודע, שמישהו יבוא, אף אחד לא מגיע. לקראת אחר הצהריים, בחור מסוים ניגש אליו. הוא אומר, ליבי פעם. הנה, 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 הוא מגיע. הבחור מגיע, ולא רק שלא דיבר איתי, הוא בא להוציא פשוט ספר מעל הראש שלי. ואני הרגשתי כזה... אוי. אוקיי, אכזבה ביום הראשון. ביום השני. יבש כמדבר סהרה. תקשיבו, אף אחד לא ניגש אליי אפילו, אף אחד לא התעניין בשום דבר, ולאט לאט הוא מתחיל להרגיש בו, מה אני עושה? באמת, מה אני עושה? הוא אומר, אולי באמת המשיבה לא מתאימה לי, ואולי באמת זה לא בשבילי, ואולי אני אחפש את עצמי בעולם, אני לא יודע מה. וביום השלישי, הוא קבע שהוא נותן 3 ימים, אז הוא החליט 3 ימים, והוא לא הולך לפני כן. אבל גם היום השלישי עבר נדה, בלי כלום, הורז את הדברים שלו, ובא לצאת. איכשהו בא לצאת, 2 בחורים רצים אליו, לא, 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 הוא אומר, אתה דויץ', יש לך מי ללמוד, אתה עדיין פנוי? הוא אומר להם, כן, אז אנחנו נשמח ללמוד איתך. אחד הבחורים בבוקר, אחד הבחורים השני יהיה אחר הצהריים, אם מתאים לך, אנחנו נלמד איתך. הוא קרן מאושר, והם התחילו ללמוד איתו, והעלו אותו על דרך הישר, הוא רק סיים בהכנסת ספר תורה, הוא אומר, היום אני, ברוך השם, אדם מבוגר כבר, יש לי ברוך השם נכדים, במתנינים, ואני עמיד כלכלית, ואני ברוך השם, יש לי בית של תורה. ואם אתם חושבים ששני הבחורים האלה הפסידו מזה שהם למדו איתי אולי, ואתה יודע, בזבוז זמן, אז 2 הבחורים האלה, בחור אחד קראו לו משה, אני מתאר מה שהוא מספר, כן, והשני יצחק טוביה, והיום, כמובן זה הגאון הגדול, הרב משה שטיינברוך, כן, ראש העדה החרדית, הגייבד, ולהבדיל בין חיים לחיים, אבל רבי יצחק טוביה וייס, זכר צדיק קדוש לברכה, שהיה הגייבד של העדה החרדית, שנפטר לפני כחודש וחצי, פחות או יותר, שניהם יצאו פוסקים ענקים, גדולי עולם. אתה חושב שאתה עוזר למישהו, ואתה מבזבז את הזמן שלך, אתה נותן את הזמן למישהו ללמוד איתו, או לבנים שלך, או לאשתך, או לבעלך, לא משנה מה. אדם חושב, אולי אני מבזבז את הזמן. בואו נבין שיש אבא בשמיים שמאוד מעריך את זה שאנחנו משקיעים בילדים שלו. אז לא פחות להשקיע באחרים, אפשר גם להשקיע בעצמנו, זה גם חשוב, אם אתם מוזנחים. לכן אני לא רוצה לשמוע, לא, אני לא יכול, לא מאים, לא איך יכולת, אלא פשוט לקחת עצמנו ולהתחזק. שמחזק אותנו ככה, אמן כן יהי רצון. עד כאן היום, תודה רבה למוטי קופפר הטכנאי, יעקב סלם פה על הדיגיטל, אנחנו נתראה להשתמע, בעזרת השם, תוכנית הבאה, כל טוב, להתראות. תודה רבה שחזרתם אלינו, והיום איתי בנימין שדמי. בנימין נולד כאשר לא היה חמצן. לא הגיע חמצן לראש, ובשלב מסוים, גם שחיברו חמצן, אז הוא נפגע מזה, והרופאים אמרו להורים, כנראה שהוא לא יוכל לשבת בלי תמיכה, לא יוכל לדבר, לאכול לבד, כאילו, בוא, לא, אני לא חושב שיהיה עתיד כל כך טוב לילד, אבל ההורים לא רק שלא ויתרו, וגם בנימין עצמו, הוא לוחם בנפש, והוא היום משהו, אנחנו נשמע אותו ממנו, ואנחנו נראה כיצד אפשר להתגבר על כל אתגר, גם אם זה קשה, גם אם זה לא הכי פשוט, אבל אם אדם רוצה, אז בהחלט אפשר לעשות את זה. בואו נשמע את זה לנו, תקשיבו טוב למה שהוא אומר. בנימין, בוקר טוב. בוקר טוב. אלף, תודה רבה שבאת אלינו. שמחה רבה, הכבוד שלי. תודה רבה, בנימין. תספר לי קצת עליך. איך הסתדרת? מה קרה קצת? זהו, על הידה שלי היום. אמא שלי נכנסה לרעיון, היום מאה אחוז, אף אחד לא יודע כלום. ילד שביעי.
ולא, כל האוטי, כל הבדיקות אמרו 100%. זאת אומרת, אם יש לך הייתה בהיריון, ילד שביעי, אתה אומר, הבדיקות יראו שהכל בסדר. 100%, כן. ואחרי בלידה, יכולתי חמצן 60 דקות בלי חמצן. 60 דקות בלי חמצן? זה אומר, שאם יהיה עוד 10 שניות, עוד בלי חמצן, זה אומר שהבן אדם אין לו שכל והוא יהיה מאחור צמח. וואו, וואו. זאת אומרת, המצב שבעצם כמעט עוד שנייה כבר לא היה סיכוי בכלל. היה סיכוי בכלל. וואו. זה היה בכלל למוות. וואו, ואז, אבל כן הצליחו לחיות. כן הצליחו לחיות אותי. והרופא אמרו לה שהוא יכול להיות להתפתח בצורה איטית, אבל הוא יהיה מאחור, הוא יתפקד. הוא יהיה בחור רגיל, הכל רגיל. בתחילה אמרו שהכל יהיה בסדר? גיל 3, יפתח לי צורה איטית. ואמרו, קצת איטית, אבל הכל יעבור. אבל בגיל 3 רואים שהבחור לא דוחל, לא עומד, לא כלום, כאילו, חייל להיות שיש לו משהו, זה לא שגרתי. אני אמרו לרופא ואמרו שאני חולה סיפי. חסיפי, הרב אומר, זה עוד איזה מחלה. כמו שיש קרונה, יש סיפי, מה יכול להיות? אוקיי. אז בגיל 3 אומרים לאמא, כשקרונה ילד סובב, סיפי, וכנראה זה יהיה בסדר. זה יהיה בסדר, ואז ראו, הבחור לא הולך וכל זה. והלכנו להרבה רופאים כדי שיחזקו אותי. וכל הרופאים אמרו לנו פה אחד, אין לו סיכוי אחי, הכי גרוע שבקצי גגלים, עם זינור הוא הכי כמו כל הנכים, במקום סיודי. זאת אומרת, לא נתנו לך סיכוי ללכת, או... אף אחד, כל הרופאים אמרו, אין סיכוי. וואו. שהצופים ידעו, אתה באת פה על הרגליים שלך, אתה לא באת עם כיסא גלגלים. כן. וואו. מה, איך זה קרה בשלב מסוים? איך זה קרה? אני הלכתי למרפאה בעיסוק אחד, שהיא אמרה שאני מאמין אם היא רצתה לה, היא אמרה, אם אני רוצה, אני ודאי יכול. וואו, אז מרפאה בעיסוק אמרה לך שאם אתה באמת רוצה, אתה... אני ודאי יכול. באיזה גיל היית אז? בגיל 3. בגיל 3. ואתה באמת רצית? ואז היא אמרה לי שאם אני רוצה, אמרתי, יש לי כוח רצון. אין סיכוי שאני לא אצליח. וואו, זאת אומרת שהכל תלוי בעיקר בכוח רצון. כוח רצון. וואו. שאחרי זה קטנתי את המון תורה וכל זה, והעיקרה שאני לא ויתרתי, נגיד, יש את החוויה הזאת שהולכים לנקות לי כל הבוחות שעות בשבועות, אז גם אני אלך את זה. וואו, זאת אומרת, כל מי שמכיר את זה, מרמות לכותל, 3.5 שעות. וואו. וזה וחד עלייה, כמו שהרם מכיר את זה. זה עלייה, עלייה, 3.5 שעות. אמרתי, אם כולם עושים את זה, לא מה שאני לא יכול לעשות. וואו. זאת אומרת, כל הישיבה הייתה הלכה, נגיד, בשבועות, אמרת בשבועות לכותל, ואתה החלטה, אני גם הולך, אני לא מוותר לעצמי. אבל זה 3.5 שעות, ואתה אומר, וואחד עלייה, אני מצטט אותך. כן. עלייה גדולה, כאילו. ובכל זאת, אתה הלכת? כן. וואו. וגם שנגיד אחרי שבת, ולכפות שבת, אני הולך מכולת, עושה קניות. וואו, כל הכבוד. נשים את הקניות ברחוב. אתה לא מבטל על זה. לא מבטל. ואני עושה שפונדה, אני מרים כיסאות. וואו, זאת אומרת, אתה עושה ספונג'ה בבית, אתה אומר, אתה עושה קניות לכבוד שבת. אני הולך כזה עם גלגלים כמו פה, והלוך קדימה, מטאטא, ותפקלים אחרי שבת. וואו, כל הכבוד לך. איך עכשיו, תן לנו טיפ, אתה יודע, הצופים מסתכלים עליך ואומרים, וואו, איזה גיבור, אתה לא מוותר לעצמו. הוא יכול להגיד, אני לא עושה כלום, אני לא יכול כלום, אני לא עושה כלום. ואתה לא מוותר לעצמו. אני אתן טיפים גם לבחורים וגם למבוגרים. אוקיי. בחורים תמיד אומרים, אין לי חבותה, עזוב אותי, אין לי חבותה, אני לא יכול. אבל אני אתן לכם טיפ, שאני הייתי מוכר כמה דברים קטנים, פחיות, אוי, חמצות לי בשביל הקטנה. ואז אמרתי, זה קשה לחברים, אתה חייב לי, אתה לא חייב לי, אתה לקחת פחות, אתה רוצה הנחה, אתה לא רוצה הנחה,
זה יותר איזה קשר מסוים. ואז איכשהו, כדאי ללמוד איתו חמודה, כי אני ללמוד איתו חמודה. יהיה לך חמצוצים. אין לי חמצוצים יותר מזון. אה, סורי, שנייה, תגיד לצופים, שאתה אומר, יש בחורים שמתלוננים. אין לי חברותה, אין לי מי שילמד איתי. ואת אומר, אני במקום להתחיל להתבחין, אין לי חברותה. אני אמרתי, אני מתחיל למכור דברים, קצת פחיות, אומר, קצת חמצוצים, ואז הבחורים באים אליך לקנות, ואיך אתה צריך, אין לי מספיק כסף, יש לי מספיק כסף, ואז היו מדברים איתך, ובשלב מסוים כאילו רואים, וואו, כדאי להיות חבר של בנימין, כאילו, אולי גם חברותה ככה, אני אהיה קרוב לצלחת. אז אתה אומר, לא להתבחין, לחפש פתרונות מעשיים. וגם מה זה ניתן לטיפ לך, חבר'ה המבוגרים, שתמיד אומרים ש... אומרים שבגיל 21 אני כבר אלתר בוחר. אתה אומר, אם יש בחורים שבני 21, 2 כבר הם חושבים את זה, אנחנו מבוגרים כבר, מה, מי התחתן איתנו? אני אגיד לכם, אני ניסיון לא רק קשה, לפני שנה אני בעצם בחורה, והרב יודע, אין לי הרבה הצעות כמו בחורים שיש להם 100 הצעות, רק נחל ברכב ולהיפגש. וואו. אני מפגש עם בחורה. אני אספר מהאזינים, אני שומע אותך טוב, בחורים רוצים להתחתן, ואת אומר שלך לפני כשנה היה ניסיון לא פשוט. הלכה בחורה שיצאת לפגישות איתה, ואת אומר, אתה לא... יש בחורים, אולי יש להם איזה 100 בחורים, 100 הצעות, יש לך יכולים לבחור. אתה, היה לך איזה הצעה טובה. הצעה טובה, ונחולתי כמוני פחות או יותר. אוקיי, באותו מצב שלך פחות או יותר? בכדי גגיל עם ראש וידיים 100%. אוקיי. אבל בעידן המכשירים החכמים, היא אמרה לי שיש לה מכשיר כשר. ואמרתי מכשיר כשר, מי שיודע היום, וגם הרב מדבר על זה הרבה, בערכים בכלל מדברו על זה הרבה, שאין מצב בחיים להקים בית. ונפגשתי לארבע פגישות, ואכלתי להגיד, וואלה, כל בחור הביא לי בחורה, ולכתי להביא לי עוד אחד, אם הוא לא הביא לי עוד אחד. אבל אמרתי בפה מלא, אני מוריד את זה כי אני יודע. שככה אי אפשר, נהל בית וככה אי אפשר. וואו. וזה לא היה לי קל, בשנתיים וחצי אני לא נפגש, ואני יודע שאני עשיתי את הדבר הכי טוב בה. וואו, וואו, שהבינו הצופים ש... אתה רואה, עד שיש בחורה שמציעים, והיה לה איזשהו, מבחינתה, איזשהו דרגה רוחנית שצריכה להשתפר עם הטלפון וכן הלאה, ואתה לא התבלבלת, אתה יודע, לפעמים, טוב, אז נגל פינות פה, נגל פינות שם, אתה יודע, אני לא מבטא, אני, יש לי את העקרונות שלי, יש לי את הדרגה הרוחנית שאני שואף, את הבית שאני רוצה שיהיה לי, ואתה רואה את ההצעה הזאת, ולמרות שזה לא שחל, יש לך איזה שתי הצעות מחכות בתור, ואתה שלם עם הבחירה שלך, כי אתה יודע, עשיתי את הדבר הנכון. וואו, אז אתה אומר שאדם צריך להיות חזק, להאמין במשהו, וללכת עם זה עד הסוף. המשפט האחרון, שגם הרב מדבר על זה הרבה, הרבה עין קטגלינסקי, החומה שלו, ששאלו אותו איך הוא מתמודד עם כל ה... הרי הוא היה בסביר בכל הזה, איך הוא צריך לומר, הוא היה הרי נמוך. נכון. הוא תמיד יסתכל על החצי, כוס המלאה. נכון. והוא אמר, לא, ברגע שאתה רואה את חצי כוס מלאה, לא אכפת לך חצי כוס ריקה. וואו, וואו. זאת אומרת שזה מסר לכולנו, אתה אומר. כמו הרב יעקב גלינסקי, זכר צדיק קדוש לברכה, שהוא אומר שהוא היה נמוך, והוא היה מסתכל על חצי כוס המלאה, ואומר, עכשיו, אני מסתכל על זה, ולא אכפת לי על חצי כוס הריקה שאין לי אותו. מדהים. איך מסתדרים, אבל מה, אם, אתה יודע, לפעמים אנשים הולכים ברחוב, מסתכלים, צוחקים, איך לא נפגעים? אז יש לי מאוד, בפרט אחרון, יש לי את הנקודה הזאת שאומרים לי, רפואה שלמה. אוקיי. וזה מאוד קשה לי, חייב לך תסביר לכל אחד, שאני לא חולה, ואני כן חולה, ולתלות בו דורות מאחורי הקו, זה בלתי אפשרי. וואו, וואו. אז זה קשה, אתה אומר שאנשים באים, אבל סך הכל באים מרצון טוב, הם אומרים רפואה שלמה. רצון טוב, אבל אני לא חולה, כאילו, זה לא מחלה, זה לא נשמע ליד. נכון. אז אני לוקח את זה לכיוון חיובי, כמו שאומרים לי, לבריאות. יפה. אומרים לי לבריאות, אומרים להם תודה רבה. יפה, יפה. זאת אומרת, לא מתחיל להסביר. זאת אומרת, כל דבר, כמו שהרב מדבר על זה הרבה, כל דבר בעולם הזה יכול לקחת את החיובי בשלילי. זה כן בידיים שלנו. מדהים, זאת אומרת, זה בידיים שלנו, אבל לקחת את הדבר החיובי. ויש משל מאוד ידוע. כן. שהמלך אמר, המלך אמר למאה אנשים תוך דקה לעלות עד
אני קומה 100. כן. אנחנו נאמר להם, יש לכם 100 קומות, מי שיעלה תוך שעה. כולם אמרו, תוך דקה, מה, יש סיכוי, כאילו, יש סיכוי. אבל מי שימין, מי שימין, הוא עלה לקומה 50, וכמובן, הרב יודע, היה כפתור. אתה מעלית. זה מעלית לקומה 100. נכון, נכון. ככה אני מרגיש בכל דבר בחיים. וואו. שלוקים מוביל לי את זה, מוביל לי את זה, כי אני יכול, זה כמו מעלית. וואו, מדהים. זאת אומרת, אם יש אתגר, הקדוש ברוך הוא לא מעמיד אדם בניסיון כי אני יכול לעמוד בו, ואני אעשה את שלי. ובשלב מסוים אתה אומר, יש מעלית שעוזרת לעלות למעלה. מה אתה אוהב הכי לעשות? מה? מה אתה אוהב הכי לעשות? מה אתה הכי אוהב לעשות? אני אוהב לעשות אתגרים. אתגרים? אתגרים. וואו. הייתי בחוץ לארץ, הייתי במסלולים, הייתי בקייקים. זה לא אומר שאם אתה נכה ואיך הבעיה, אתה לא יכול ליהנות. מדהים. אני הולך לעיר, אני אוכל בעיר, אני יוצא לחברים. אני... אז זאת אומרת, בן אדם חייב לדעת שהקושי והיכולת זה רק בראש. וואו. אם תחליט בראש שאתה יכול ואתה רוצה, תלך לחלק שתי דברים. איך אומרים לי, תלך לקחת את הכדור, הייתי כואב, אבל זה לא אומר שלכן אתה צריך להימנע מדברים לעשות. מדהים. וואו, בנימין, מדהים. שמעתם? הדבר שבנימין הכי אוהב זה אתגרים. במקום, אתה מבין? הייתי אומר, שמע, אני נמנע מאתגרים. מה, אני לא אוהב אתגרים, טיולים בחול, אומר, אני אחלי מסלולים, קייקים, יוצא לעים, חברים. עד הרבה אומר, תקשיב, זה הכל בראש, ברור שזה לא קל. אבל אם אתה תחליט שאני לא יכול, אתה תהיה צודק, אתה לא יכול. אז בנימין הראית לנו שזה באמת, שכל אחד מאיתנו לא יכול, ותמשיך להצליח ככה. תזכה לבנות בית מעל בישראל עם אישה, כמו שאתה רוצה, בעזרת השם. אמן, אמן. ובעזרת השם, גם אנחנו נזכה להתחזק. בסדר, אם הקדוש מאתגר אותנו, אם משהו מאתגר אותנו, נאמין שאנחנו יכולים לא לחפש תירוצים, לחפש אתגרים. שבהצלחה, כל טוב, להתראות.